ערב טוב לכם, יום שני בשבוע, אתם על התחזית, ערוץ מזג האוויר שלכם ברשת, ותודו שקמתם היום בבוקר, יצאתם החוצה, הסתכלתם על השמיים ואמרתם, זהו הגשם מאחורינו, ואז הגיעו שעות הצהריים, ושוב העננים הגיעו ונכנסו בעיקר לאזור המרכז, נהיה כזה שחור, שוב אווירה חורפית, וזה כבר היום הרביעי ברציפות, שיש לנו אווירה חורפית עם גשם, לא גשם משמעותי, אבל זה תמיד נחמד, במיוחד שאנחנו בינואר, ובמיוחד אחרי שעברנו אוקטובר, נובמבר, סיוט, שכמעט ולא נגמר, זה כיף להרגיש שוב חורף. ולמה חשוב מאוד שירד גשם? הנה בואו תראו את הכנרת שלנו, מה המצב שלה. אז אנחנו נמצאים בעצם כרגע נכון להיום במינוס 213 מטרים ו-98 סנטימטרים, זה המצב כרגע, זהו המפלס הנוכחי נכון להיום, ואנחנו רחוקים 5 מטרים ו-18 סנטימטרים מהרום המרבי של הכנרת, ורחוקים רק 98 סנטימטרים מהקו התחתון, מהקו האדום, מה שאומר שאנחנו חייבים להמשיך ולחזוך במים, כמה שאפשר כמובן. ובואו נראה רגע איך נחזור חזרה לגשם שיורד כרגע באזור המרכז ובאזור השרון. זאת תמונת לוויין, אנחנו נמצאים כאן כרגע. הנה, אתם רואים פה את הגושים האלה מול אזור הצפון, אתם רואים גם את הגושים מול אזור המרכז. הגושים האלה צפויים להיכנס במהלך הלילה, הערב והלילה, ובעצם להישאר איתנו עד מחר בשעות הבוקר המוקדמות. אחר כך אני מבטיח לכם שמחר זה סיום המערכת, זה נגמר, ולא נראה גשם עד לסוף השבוע, אז ככה שיש לנו עוד כמה שעות ליהנות. היום היו לנו טמפרטורות סך הכל נעימות, עדיין מעט נמוכות מהרגיל לעונה, למרות ההתחממות הקלה. מחר עוד עלייה קלה של מעלה בערך בממוצע בכל הארץ. ככה זה נראה, הנה קריית שמונה נכנסת אלינו לתחזית עם 16 מעלות מחר, 21 למי שנוסע לכנרת באזור טבריה, 20 בחיפה גם בתל אביב, 15 בירושלים, שם עדיין קר, 19 באשקלון, 20 בבאר שבע ובאילת 23 מעלות. כמו שאמרנו בבוקר, אולי טפטופים אחר כך מהר מאוד ילך ויעשה מעונן חלקית עד בהיר, הרבה יותר שמש ממה שהיה לנו היום, לא יקרה לנו את מה שקרה לנו היום שבצהריים התקדר והגשם חזר. בואו נראה את התשקיף שלנו, קצת מסובך במיוחד לקראת סוף השבוע, לא מדובר במערכת חורפית קלאסית, אלא באיזשהו משהו שמעורב בו אפיק מים סוף עם קצת אוויר טרופי, לח, נראה איך זה מתקדם במהלך השבוע. רביעי, מזג אוויר בהיר, הרבה מאוד שמש, בלילה רוחות מזרחיות, דרום מזרחיות מתחזקות, בעיקר בצפון ובערים. יום חמישי, יום בהיר, אבל עם קצת אופך, רוחות דרומיות מזרחיות הדרומיות חזקות ברוב האזורים, עם דגש בעיקר על הערים כמובן. בלילה שבין חמישי לשישי, הרבה עננות בינונית בשמיים וגבוהה כתוצאה מאותו מקור לחות טרופי, יחד עם אפיק מים סוף בשכבות הנמוכות של האטמוספירה, וזה בעצם יגרום אולי לטפטופים, אולי אפילו לסופות רעמים, בעיקר בדרום ובמרכז ובמזרח. מסובך. צריך להמשיך ולעקוב אחרי הדבר הזה. שישי יום עם הרבה עננים בשמיים בסך הכל, טמפרטורות עם עוד עלייה, בסך הכל מרביעי בעצם ועד שישי הטמפרטורות בעצם עולות, בלי הפסקה כל פעם קצת. שישי זה בעצם היום החם של השבוע, אבל עם הרבה עננים. בשעות אחר הצהריים יש איזשהו סיכוי שיתחיל גשם תחילה שוב בדרום ובמרכז, ואחר כך לקראת שעות הלילה גשם הזה עשוי להגיע גם לצפון, ומהר מאוד האפיק מים סוף הזה הופך לאיזושהי מערכת חורפית לא בדיוק קלאסית, ומה שיקרה בעצם זה שייתן לנו בשבת גשם, לא שערה, אבל גשם, גשם שיכול להיות גם משמעותי, צריך להמשיך ולעקוב אחרי הדבר הזה. הנה זה שוב חוזר אלינו, אין הרבה הפוגות וזה טוב, טוב מאוד בעיקר לחקלאים. אנחנו נתראה כאן גם מחר בשעה 8, אתם אל תשכחו להיות כאן איתנו באתר התחזית, ערוץ מזג האוויר שלכם ברשת, תחזית.co.il, שיהיה לכם אחלה ערב, סעו בזהירות, להתראות.